בשיעור היום אדבר איתכם על כל העניין הזום, שזום בעצם זה לקרב, ואדבר איתכם גם על, נלמד אתכם גם למה במצלמות הזולות יותר, או זולות יחסית, זה למשל מצלמה שעלתה 2,000 שקל, ואנחנו רואים שיש פה זום כפול 35, שזה בעצם זה מקרב פי 35 ממצב סטנדרטי, ודווקא בכל העדשות העיקרות, לא רשום בי כמה זה מקרב, רק רשום במידה במילימטרים. דוגמה, למשל פה רשום מ-70 עד 200 מילימטר, ואני מזיז כאן לשנות את זה, נגיד מ-70 ל-200. אז איך אנחנו בעצם ממירים את ה-70 ועד 200 לגלות פי כמה זה מקרב, ולא אנחנו צריכים לעשות כל מיני חישובים מסובכים, או הנה עוד דוגמה של הדשה שרשום מ-18 עד 135, ונדבר על מה אומרים המספרים האלה, ולמה חלק מתחילים מ-18 עד דוגמה 135, חלק מ-70 עד 200, יש לי פה דוגמה 28 עד 135, ויש פה עדשה על המצלמה פה, שהיא רק 35, כלומר היא לא יכולה להרחיק ולא לקרב, ולמה בכלל לייצר עדשות שלא מרחוקות ולא מקרבות, ולא לעשות הכל שיש לזה זום. זה למשל, זה 35 מילימטר העדשה הזו. הנה פה רשום פה 35, אני אקרב את זה, שתראו. נדבר על כל המספרים האלה, מה הם אומרים. אז נתחיל קודם כל על העדשות, נדבר בכלל מה זה הזום. עכשיו, איך בעצם אנחנו מחשבים טלסקופ. זה בעצם עדשה טלסקופית שאפשר לקרוא לטלסקופ באופן מסוים. אם אני מוציא מפה את המכסה, אתם לוחצים משני הצדדים, מוציא את המכסה, מבריג החוצה את המכסה. כמו בדרך כלל בטלסקופ, האורך חלקי הקוטר, זה פי כמה זה מקרב. סתם דוגמה, נגיד יש לנו טלסקופ באורך של מטר, סתם דוגמה, יותר נכון 100 סנטימטר, והקוטר פה 10 סנטימטר, אז הטלסקופ יקרב לנו פי 10, כי אנחנו עושים 100 חלקי 10, הקוטר פה החותך, כלומר, זה 100 חלקי 10, זה 10, זה יקרב פי 10, ואם יהיה דוגמה 100 סנטימטר אורך וסנטימטר קוטר, סנטימטר אחד בלבד, זה יקרב פי 100. אתם בטח תשאלו את עצמכם, למה בכלל לייצר עדשות אבות, למה לא לייצר את כולם דוגמה קוטר מאוד קטן כמו סנטימטר, ואז אם יש לי עדשה, טלסקופ באורך של מטר, או 100 סנטימטר, זה יקרב לי זה פי 100. אז התשובה היא פשוטה, ככל שהקוטר יותר גדול, העדשה בעצם קולטת יותר אור, ואז התמונה נהיית יותר איכותית, כלומר יותר בהירה, יותר, התמונה יותר חדה גם כן. ולכן אנשים משלמים הון תועפות לעדשות אבות שגם מקרבות בהרבה. אם לא היה שום יתרון לעובי העדשה, אז מן הסתם כולם היו קונים רק מצלמות קומפקטיות כמו אלה, שבעצם מקרבות לנו, אתם רואים פה פי 35 וכל נדודות מסוימות, וככה זה יוצא יתרון הכי גדול. עכשיו אנחנו נראה בדיוק דוגמה איך אני מחשב פה פי כמה זה מקרב. אז דבר ראשון, פה לא מדובר בדיוק בקוטר של העדשה, אלא יותר בקוטר של הסנסור של המצלמה, כי הרי הנה לכם פה במצלמה איך בדיוק זה עובד. פה יש לנו מצלמה, אני עכשיו הוציא את העדשה, אני לוחץ פה על הכפתור בצד, ככה זה עובד בקנון, אני לוחץ פה, ואז אני יכול לסובב את העדשה החוצה, מוציא אותה, נשים אותה בצד, ואתם רואים פה שיש לנו סנסור, והפול פריים, מה שנקרא הפול פריים, שזה עדשה גודל מלא, כמו בגודל של מצלמות הפילם שלה, זה 24 על 36 מילימטר, כלומר 2.4 על 3.6 סנטימטר, ויש את הקוטר באלכסון, שהוא בעצם 46 מילימטר, שזה בעצם 4.3 סנטימטר. מדבר במילימטר, 43 מילימטר, אז אם יש לנו פה עדשה של 200 מילימטר פה, ואני אחבר אותה למצלמה הזאת, אז בעצם עושים 200 חלקי 43,
שזה מקרה בערך פי 4, פי 4.2, 4.3, משהו מהסוג הזה. אני מחשב בעצם האורך, שזה 200 מילימטר, חלקי הקוטר 43 מילימטר, ואני יודע פי כמה זה יקרב, ואנחנו כדי להוכיח את זה, הנה נשים את המצלמה בצד, נכין אותי מראש מחשבון, כלומר אנחנו לא מחשבון, אלא את הטלפון זה מזהה את הפנים שלי, אז ככה שאני לא צריך להקיש קוד. הנה הטלפון הסולרי שלי. אני עושה בלי גם 200, חלקי 43 מילימטר, שווה, וזה מקרב ב-4.65. כלומר, העדשה הזאת מקרב לפי 4.65, זה הזום שהיא עושה. או מי שיביא עד 200, זה מתחיל בערך פי 2, או פי 1.8, עד מקרה פי 4.65, והסיבה שזה כל כך מעט, פה 4.6, זה המקסימום, והעדשה כל כך יקרה, שעולה 3,000 שקל, לעומת המצלמה הזאת, שזה מקרה פי 35, זה בגלל שבעצמות קומפקטיות, הסנסור מאוד קטן, ולכן גם התמונות יחסית פחות איכותיות, יחסית למצלמות היקרות יותר. ולכן אם אני רוצה עדשה שתקרב לפי 35, אני עלול להוציא עשרות אלפי שקלים על עדשה אחת שהן מאוד נדירות. פלוס איזשהו, עוד איזה קונברטר, פי 2 שהוא לקרב לי עוד יותר. שצריך להוסיף הרבה עדשה על עדשה, וממש זה ציפור מאוד יקר לעשות תקריבים כאלה, זומים כאלה גדולים. עכשיו, עוד דבר שאני אמר אתכם, אם אני יודע למשל שהסנסור פה 24-36 מילימטר, ויש גם מצלמות אחות, שזה לא פול פריים, כמו APS-C, שלמשל שהסנסור הוא 18-23 סנטימטר, כל הנדות שונות, אני פשוט צריך לחשב את האלכסון של אותו סנסור, שזה בטח אתם מכירים את זה, אני לא רוצה לסבך אותי מתמטיקה, אבל במשפט פיתגורס, שאם אני יודע את האורך והרוחב של הסנסור, נגיד שהטלפון זהו הסנסור של המצלמה, אני יודע את האורך והרוחב של הסנסור, אני במשפט פיתגורס מחשב את האלכסון מפה לפה, אלכסון אני מחשב, ואז אני יודע פי כמה אותה עדשה מקרבת, לדוגמה, אני יודע שלמשל עדשה מסוימת 24-36 מילימטר, אז אני רושם פה, אני רוצה לדעת את השורש, כי אנחנו הולכים ש-A בריבוע ועוד בריבוע שווה C בריבוע, זה משפט פיתגורס, שזה נגיד A בריבוע ועוד B בריבוע שווה C בריבוע, שזה האלכסון. ואני עושה A בריבוע ועוד B בריבוע, והתוצאה שלהם אני עושה את השורש שלהם, את השורש של התוצאה, ונראה לכם דוגמה, אני יודע ש-24-36 מילימטר, אני עושה את השורש של פתח סוגריים, כמו שאתם רואים פה, 24, בריבוע, פה, x עם 2 זה בריבוע בעצם, 24 בריבוע ועוד, 36 בריבוע, x בריבוע, יפה, ואז נושא שווה, הנה רואים פה שם פה למטה, 43, מה שאתם רואים, אני יודע שהאלכסון זה 43 מילימטר, שאם יש לי סנסור של 24 על 36 מילימטר, אני יודע שבאלכסון הקוטר של אותו סנסור הוא 43 מילימטר, וכך אני יודע, או אם יש לי לדוגמה אחרת, ה-APS-C נמצא זה 18 על 23 מילימטר, אז בואו נאפס את זה, אז או שזה 15-23 מידות כאלה, בואו נבדוק סתם דוגמה, נושא עוד פעם שורש של 15 בריבוע, ועוד 23 בריבוע, ונותן כבר את התשובה 27, ואז אם אני מחבר את העדשה הזאת על מצלמה עם סנסור יותר קטן, זה קרב לי ביותר, הזום יהיה יותר גדול, 27, למשל 200 חלקי 27 אני יכול לעשות, נספס, אז 200 חלקי 27 שווה, הנה כבר שיהיה את התשובה, אופס,
טעות, סליחה, 7.4, זה מקרב לפי 7.4, כלומר, ככל שאני אשים את העדשה הזאת, לדוגמה, על מצלמות יותר זולות, כלומר, עם הסנסורים יותר קטנים, זה, הזום יעבוד פה יותר ויותר, זה יקרב לי יותר ויותר. כלומר, חיסר מרק שזה יקבל פחות טוב, והתמונה עולה להיות קצת פחות חדה, אבל אם אתם מצלמים, נגיד, בבור יום חזק, בשמש, אז אין לזה משמעות, תוכלי בקלות באמת לשים ממצלמות ריפטקס עם סנסור יותר קטן, והמידה רשום גודל סנסור, נגיד רשום פול פריים שזה 24-36, או APS-C 6-15-26, וכל זה הולך וקטן. זה ה-APS-C, וככה אתם מחשים את האלכסון ויודעים פי כמה זה יקרב לכם. אז בעצם זה החישוב שאתה חש, לחשב כל עדשה בפי כמה היא מקרבת. אז נסכם שזאת הסיבה שבעדשות היקרות לא רשום פי כמה זה מקרב, אלא רושים רק מילימטרים, בגלל שאת העדשות היקרות, היצרן לא יודע על איזה מצלמה אני עומד להלביש את העדשות האלה. כי בכל מצלמה שאני אלביש את העדשה, זה יכול להיות שיקרב פי יותר. שבמצלמה יקרה זה יקרב לי פי 4, ובזולה זה יקרב לי דוגמה פי 7. זולה יחסית, כלומר. שזה פול פריים, ויש את האלה שהקטנות יותר. APS-C שזה יקרב לי פי 7. אז לכן רושים פה מילימטרים, כי זה תלוי באמת על איזה מצלמה אני מלביש את זה. לעומת המצלמות הקומפקטיות, שמכיוון שהעדשות לא מתחלפות, אלא זה עדשה קבועה פה, ושאני מפעיל אותה, אני יכול לקרב ולהחיק, אז זה כבר אומר לי שהמקסימום מקרב הוא פי 35, בגלל שהם יודעים שגודל של הסנסור לעומת כמה העדשה יוצאת החוצה, וזה כבר עושה בפנים את החישוב כמה זום אני מקבל. וזו הסיבה בעצם שבמצלמות הקופקטיות שאין, אי אפשר להחליף עדשה, רשום לכם פי כמה זה מקרב, ולא רשום מילימטרים, או לפעמים כן רשום מילימטרים, אבל זה כבר פחות משמעותי לנו, פה רשום לנו 4.3 עד 151 מילימטר, שזאת אומרת שהסנסור פה הוא מאוד קטן, שאם 4.3 זה אומר כפול 1, לעומת 151 מילימטר, אז כנראה שהקוטר של הסנסור פה הוא 4.3 מילימטר, לעומת במצלמה העיקרה שראינו שזה 43 מילימטר, כלומר הסנסור פה הוא עשירית הגודל ממצלמה מקצועית, אז לכן הזום הוא הרבה יותר גדול. במצלמות הקומפקטיות הוא פי 10 מה שאני יכול לקבל במצלמות הריפלקס היקרות, כמו שאתה רואה פה 4 עד 7 אני מקבל בפול פריים. כעצם פי 4 לעומת פה פי 35 ויש כאלה אפילו פי 40 ומעלה. אני מדבר כמובן על זום אופטי שאני יכול לקבל במצלמה הקומפקטית, לכן זה הרבה יותר גדול. בדוגמה הזאת אני רוצה להדגים את הזום שהמצלמה הקומפקטית עושה, אני מזיז את המצלמה המקצועית הצידה קצת, יש לנו מקום לעבוד, אני אפעיל את המצלמה הקומפקטית, הנה כאן, לחצתי פה על הכפתור ההפעלה, אתם רואים פה איפה שרשום on off, כל מצלמה כפתור ההפעלה יכול מקום שונה, אני לוחץ עוד פעם מרחבה אותה וזה נסגר, לוחץ פה עוד פעם, אתם רואים פה כפתור ההפעלה, אני אעשה זום, פוקוס סליחה, לוחץ פה, והנה רואים את העדשה יוצאת. עכשיו אני רוצה להוסיף זום, אני תורם פה את המסך, הנה פה, אני אתחיל זום, אני מסתובב פה את הידית ימינה, לעשות זום, ואתם רואים פה, מראה לי פי 57 מילימטר, 95 מילימטר, והגעתי עד הסוף, מראה לי במילימטרים ולא בפי כמה, כי כמו שאמרתי, הרבה פעמים זה עובד על ה... לפי למילימטרים, אבל זה בעצם כפול 35, ואני מרחיק עוד פעם, והנה זה פה, שככה אתם יודעים שזה מצלמה קומפקטית, אני מקרב ומרחיק, ימין המקרב שמאל המרחיק, ולכבות המצלמה, ושימו לי, כל חוד שאני יותר מקרב, העדשה מתארכת, אתם רואים? אני מסביר, והנה זה מתארך, כי כמו שאמרתי לכם, האורך חלקי הקוטר של הסנסור, זה בפי כמה זה מקרב, וזה מראה לי פה כמה מילימטרים, זה קרב 840 מילימטר, שזה 8.4 סנטימטר, שזה בעצם בפנים. יכול להיות שאם תשימו סרגל, זה לא ביצע בדיוק 8.4 סנטימטר, כי יש גם מסגרת שיוכל קצת להאריך את זה שהיא לא נחשבת. אבל בבחינת הזכוכיות בפנים, העדשות, זה מה שקובע. 84 מילימטר,
חלקי ה... כנראה זה 4.3 מילימטר, הוא קצת פחות, הסנסור, וכך זה בודק כמה זה מקרב. הנה, נלך לאפס. אוקיי, פה זה מראה 24 מילימטר. טוב, פה האמת שהמילימטרים, פה זה לא מדויק שאמר 824 מילימטר, פה 840 מילימטר, בעצם זה יוצא 84 סנטימטר. עכשיו, כמו שאתם רואים פה, זה בכלל לא 84 סנטימטר. עכשיו, תשאלו את עצמכם, למה רשו פה 840 מילימטר, שזה 84 סנטימטר, וזה בעצם עולה 8 סנטימטר, שזה... אז למה הטעות הזאת? אז אני אסביר לכם. כי פה, הם נותנים פה את המידות המילימטרים, יחסית, הם נותנים פה יחסית למצלמה מקצועית, כמו זאתי. ששם מדובר פה מילימטר יחסית לסנסור גדול. עכשיו בכלל שכולם בדרך כלל מדברים מילימטרים יחסית לסנסור של 43 מילימטר, הוא נקרא 24-36, אז הם עושים פה את ההשוואה במילימטרים, אם היה מדובר על עדשה כזאת, לכמה הייתי מגיע. יש דוגמה, פה הוא מראה לי פה את ה... הכי קרוב זה 840 מילימטר, כמו שאתם רואים. הנה פה 840, הוא מדבר יחסית על עדשה כזאת שהגענו פה אז על 200 מילימטר. אז זה רק מראה לי שהיחס של קירוב פה הוא בערך פי 4 מהעדשה שם, שזה מגיע על 200 וזה יחסית, אם זה המצלמה גדולה, זה יכול להגיע ל-800 מילימטר. אז פה המספר לא אמיתי, הם פשוט מתרגמים את זה יחסית למצלם סנסור של 24-36 מילימטר, ואת המספרים האמיתיים בעצם אתם רואים פה בעדשה, אני אחבר אותה עם הכפתור פה. הנה שבעצם, בעצם זה לא 24 מילימטר, אלא 4.3 מילימטר, שזה המידות האמיתיות רושמים פה. בין 4.3 ל-151, ואם אני עושה 151 חלקי 4.3, בוא נראה אם זה יגיע באמת לפי 35, שזה מקרב, כי הכי... העדשה שהיא הכי ארוכה היא 151 מילימטר, ושהיא הכי רחוקה, היא 4.3 מילימטר, אז בואו נעשה את הבדיקה, עוד פעם, 151, עשיתי אחוזים מקום חלקי, חלקי 4.3, כבר תהיה תוצאה 35, אתם רואים? 151 חלקי 4.3, זה יוצא 35, ובדיוק מה שרשום לי פה, ש... ‫151 מילימטר, עד 4.6 מילימטר. ‫אני לוקח את הכי ארוך להכי קצר, ‫מחלק ביניהם, וזה עוד סיפי כמה זה מקרב. ‫לכן הם חילקו 151 חלקי 4.3. ‫קיבלו ל-35, ‫שזה היחס בין הכי קרוב להכי רחוק. ‫היחס, כמה זה מגיע. ‫אז עכשיו אתם יודעים, ‫מה זה המספרים פה המילימטרים, ‫שרשויים המילימטרים, מה זה אומר? שזה עכשיו נפתחת כמה מילימטר מהאורך שלה, לעומת הקוטר של הסנסור. שאמרתי לכם שזה האורך, חלקי הקוטר, וזה פי כמה שזה מקרב. כפי שניתן לעשות זום ולקרב, אפשר באותו אופן גם להרחיק. כמו שאמרתי לכם קודם, שהסנסור פה במצלמה הזאת הוא 43 מילימטר הקוטר שלו, ולכן אם אני שם... עדשה שהיא פחות מ-43 מילימטר, זה ירחיק. אם אני שם דוגמה עדשה של 43 מילימטר, זה לא ירחיק ולא יקרב. ואם אני אעשה למשל עדשה של 20 מילימטר, אז זה ירחיק פי 2. ולמה שאני ארצה בכלל להרחיק ולא רק לעשות זום ולקרב? זה מצבים שהאובייקט שאני רוצה לצלם הוא קרוב מדי, ואני לא יכול להתרחק ממנו, ולכן אני ארחיק את האובייקט, לדוגמה כמו במוזיאון. דוגמה, מקרים שאני ארצה להרחיק ולא לקרב, זה למשל, נניח שנמצא במוזיאון ויש קיר מאחוריי שאני לא יכול, ונראה תמונה מלפניי, ואני לא יכול להתרחק מהתמונה יותר אחורה, אז אני אשים את העדשה מרחיקה, הווייד, שיקרא ווייד, שזה הפוך מטלה, ואז אני ארחיק את האובייקט שאני רוצה לצלם. ולפעמים יש מצב שיקרא פיש אי, שהתמונה יוצאת קצת עגולה, ואז אני יכול לתקן את זה בתוכנות גרפיות כגון פוטושופ.